היוש, אתם בטח זוכרות אותי מהסרטון של הסיסי. אז היום אני בלעדיו, הוא כמובן פה מחכה, אבל רק אחרי שאני אגיד לכם את המוצר החדש. אז כמו שאתם יודעות, אני מכורה ושבויה. מאז שניסיתי את הקרם סיסי הזה של קונד, התאהבתי, וכל פעם שיש להם מוצר חדש אני מנסה אותו. אז עכשיו הגיע מוצר מדהים, זה סרום לעיניים, מגיע חמוד כזה, ויש לו כדוריות כדי לא לגעת בחומר. זה עושה ממש נעים ומעשה. אז הסרום הזה בעצם הוא כדי להפחית קירויות מתחת לעיניים ואת הקריות. אני כבר שמתי אותו, האמת חבל שלא הראיתי לכם לפני, כי היה ממש שקיות, אבל בעיקרון אתן לוחצות בעדינות על הטיובה הזאת, מתחילות לשים מסביב לעיניים. בעצם מה שהוא עושה זה מטפל בקמטים, בקמטוטים הקטנים האלה בצדדים של העיניים, בהבהרת אור. אני אחרי לידה אז אני כולי פיגמנטציה, תסלחו לי. הוא מונע הזדקנות של האור. יש פה כל מיני פונקציות וכל מיני רכיבים מצמחי ים, וכמובן שיש פה גם קולגן. אני יכולה לעשות את זה שעות כי זה פשוט נעים. אני גם יודעת שהיתרון בו זה שהספיגה באחוזים מאוד גבוהים, משהו כמו 90% קולגן נספג ממש. זהו, ילדתי לפני 3 שבועות, חיכיתי כבר ללדת כדי להתחיל להשתמש. אני לא אוהבת לעשות שום דבר בזמן הריון שקשור לקרמים וכל דבר כזה, וזה פשוט מדהים. אז ניסיתי, התאהבתי, והנה אני פה להראות לכם את זה. תהנו.